יופי, יופי, תן לו, תן לו. יואו, אחי. יכול להיות אינטיאס. מה זה, בהורדה הוא נתפס? מוזר. אם שאתם מנהלים עכשיו, זה הדיבור. יפה מאוד. מה זה? זה אינטיאס נראה לי. יש, נעול אחי. יש. איזה יופי. צלם, צלם, צלם. וואי, איזה נגיחות. מה זה? לא יודע. אחי, לא, לא. וואי, אחי. מה זה? זה דג, דג גדול, אחי. זה הולך למשוך הכי חזק, פתאום בום. אבל אני רוצה לעזור לך עם הרקת, לא? לא, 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 אני כבר אתן לו בראש, אחי. תקשיב, אחי, זה חיה, אתה לא מדמיין אפילו. כן? איזה יופי, אחי, שמע, תקשיבי לי. אוזי! רגע, זה רק ההתחלה. יואו, אני לא מאמין כאן. עדיין, אחי, זה הולך להיות גדול, אחי. ואני אומר לך, הולך למשוך לפחות חצי שעה. 20 דקות. יש! אחי! איזה אדרנלין! זה מוסחט, אחי. זה פתוח, זה פתוח. הוא... נראה לי זה הכי... נראה לי זה אחד הגדולים שתפסתי. כן. הוא יבוא, חכה. כמו סמרטוט אני מביא אותו. זה משהו טוב. לא, לא, נראה לי זה אינטיאס. מה יש לך? לא, אני מביא אותו. הנה, הנה, זה פלמידה גדולה. זה... מה זה, אחי? זה נראה לי אבו נפחה. איך אבו נפחה אבל ככה טסה במים? זה משגע אותי. ראיתי אבו נפחה נראה לי, אתה יודע? או שלא יודע מה זה. זה הדג, ממתי אבו נפחה משכת ככה? בחיים שלי אבו נפחה לא משכה לי ככה. נכון, אבל זה מוזר. לא, זה אינטיאס, ענק. ראיתי אותו. או אריאן או אינטיאס. הנה, הנה, אומר. זה אינטיאס. זה ענק, אחי. תמיד. רגע, לא. חכה רגע. מה, איזה אלוף, אתה יודע. רגע, אני רוצה לעזור לך. לא, רגע. זרוק אליי את הרשת, זרוק אליי. תן לי, אני רוצה לעזור לך. רגע, לא. הוא לא ייתן לי קפיצה, אחי, זה ביס של החיים. תביא את הרשת, כמובן עליך, אני רוצה לעזור לך, אחי. רגע, לא. חכה. יש, אתה גול! איזה אלוף, אחי! יש, צלם! יואו! אחי, נראה לי זה 9 קילו, אחי. מה זה, אחי? מה זה? תשמע. חכה. יואו, הטלפון שלי, אחי. יואו, אחי. יואו, אחי, איזה דבר, אני לא מאמין לך. אתה תשב לאכול איתי אותה, אתה מבין מה אני אומר? איזה משקל. אימא'לה, זה פלמידה, אימא'לה ואבא'לה. מה זה, אחי? זה מטר פלמידה. כן, מטר, אחי. יואו, איזה כיף, אחי, איזה כיף. זה לא זז, אחי. איזה כיף. היא חולת נפש, אבל אתה יודע את זה? מה זה? זה לקבל, אחי. היא משוגעת, היא תשתועל עכשיו, אתה לא... תראה איזה פלמידה. חתול, מטר פלמידה, אחי, מטר פלמידה. על ג'יק של 110 שקל, ואלוהים. חתול, אתה לא יודע איזה ענקית היא, אחי, זה משהו לא נורמלי. באתי להחזיר את הרשת למקום. חדקה, צריך להרוג אותה, אתה יודע איזה מסוכנת היא, אחי? זה אחד הדגים. עכשיו תסתכל.
זה הזוי. כן, כן. בוא, אני לא רוצה להחזיק אותה, בוא. הסתבכתי, אחי. הסתבכתי, בוא. הסתבכתי, אני לא רוצה להם אותי, בוא. וואלה, זה 9 קילו, אני יותר אפילו. אני לא יכול להזיז את הרשת, קח את הרשת. קח אותה מתחתיי. מתחת לפלמידה. ננסה להכניס אותה מתחת. רגע, לא. מתחת. כאילו... לא. רגע. היא שוכבת עליי. איפה נשים אותו עכשיו? מפחיד, אחי. וואי. היא מתה בדוק. וואי, אוכל. היא חיה? לא. מתה? בידיתי. וואי, אי אפשר להרים את זה. זה 9 קילו. צלם אותי. רגע. אין, אי אפשר להרים את זה. וואי. תן לי מהזווית, אחי. וואי, מה זה, אחי? אתה רואה, זה מה שנפל לך, אבל לא יודע. אצלי לדוגמה, אין לו סיכוי. יו, מה? גיטרן. מה שנתפס לך, רק גדול יותר. גיטרן. שיט. לא! אח שלי, אני משחרר אותך מפה, אתה מתעסק. תשמע, ענק, אחי. זה גדול, אחי. זה... פה זה כבר משהו אחר, אחי. אז זה עוד גיטרן, אבל יותר גדול, אחי. בטח, אחי, ענק. נראה את הזריז, לא יודע מה זה. הלוואי שזה משהו אכיל, אחי. אני אשמח. זה משהו, אבל זה לא אבו נפחה, זה ענק, אחי. בא פה בעוד גיטרן. מה הוא מטומטם הגיטרן הזה, אה? לא, זה לא אותו אחד, אחי, הוא יותר משוגע. בטח, זה השני היה עדין. מה יש לגיטרנים האלה ששכחו, שזה? אני עושה סרטונים של גיטרנים, אחי. אחי, אני נהנה ממנו, אתה מבין איזה קטע? אני אפתח טיפה קלאץ', אתה יודע מה? בואו לפה! בוא מתוק! איי. איזה יופי. איזה גיטרה. תירגע, שאל אותי. רגע. שתראה. איזה יופי. גיטרנים.